השיחה נסבה על, קודם כל על הנושא שהעליתי ביחס לסוריה, זה נושא מאוד חשוב לביטחון ישראל. השיחה הייתה עניינית, סוכם גם על מנגנון משותף על מנת למנוע אי-הבנה בין כוחותינו. הנושא השני שהעליתי אותו הוא בשורה להרבה מאוד ישראלים שמחכים לבשורת הפנסיה ברוסיה. הנשיא פוטין אמר שהוא מבקש לקדם את זה בזמן הקרוב, והוא יודע שהדבר הזה כרוך בהוצאה תקציבית של רוסיה, אבל שהוא נכון לעשותה, והוא מבקש להתקדם ולסכם את זה, ואני כמובן הבעתי הערכה. הדבר הזה הוא חשוב, הוא עושה צדק עם אנשים רבים שמחכים, מייחלים לרגע הזה. ואני מקווה שבקרוב נוכל להודיע על מימושו. תודה רבה לכם.